עכשיו אנחנו בדרך לניו יורק באוטובוס עם אוריה ואלי, ואלי לא הייתה שם שנים, ואנחנו ממש מתרגשים ונלך למלא מקומות של תיירים. Where are we going? To New York על הבאס. I see ארדיה זה סנאי. אבי, אדיה on the garbage. On the garbage? Yeah. יו, אני בשוק. וואו. The New York Times. Está cañón. Mira para allá. Wow. Wow. Are you ready for the פס לחירות? Where are we? New York. In Oni? אונייה. זה אתר הנצחה ל-9/11. יש כל המסביב שמות של כל הנרצחים, ויש באמצע כזה חור שיורד למטה, וזה הבניין הכי גבוה במנהטן. עכשיו אנחנו לוקחים את אלי למסעדה האהובה עלינו בצ'יינאטאון. זה מסעדה כשרה, ויגן, ממש טעימה, ואנחנו שורפים על המקום הזה, ואלי ממש מתרגש מלהיות פה. היי מי אמור! מגניב. הגענו למסעדה הכי שווה בניו יורק עם אלי, התזונאית שלנו. אז אנחנו נזמין כמה דברים ונראה מה אלי אוהבת. אני מתה מרעב, גובעת. כרגע עדן ישנה, שתי המתוקות פה. אנחנו מחכים לאוכל שלנו. הנה המסעדה שאני פשוט כל כך אוהב אותה. אלי, מה אמרת? שמת לב למשהו מעניין פה במקום. אין יהודי אחד, רק אנחנו. עדן, good morning, how are you? סושי בורגר. הגיעה לנו מנה ראשונה, כדורי סום. רוצה לטעום, אלי? חמוד, אבל לא אני בחרתי. מה זה? מה שזה לא יהיה, זה כשר. הרוטב הזה עם מלא חריף בטירוף, אבל לא אכלתי כזה דבר חריף. וואו, זה הדמפלינגס קארי שלי ונודלס עם מלא. נו, איך הבן הזה, אלי? תראי למצלמה. וואו, תראי למצלמה. איזה רכות. איזה נרקב.
וואו, ענן. היא רצינית, היא באמת חושבת ככה. אין מילים. חם, מוכרים מלא, וניכנס עכשיו לסטארבקס. What's your name? Eden. And what do you like to eat? Bacon. New York! Who's your friends? Maya. You like Audrey? Yeah, Audrey and a house. Audrey coming to your house? Yeah. איזה עייפות. אני מרגישה שפירקו לי את העצמות של הגב מצד אחד. מצד שני, ממש לא בא לי לעצור. זה פשוט once in a lifetime. אני ממש לא רוצה לעצור, אבל הגוף ממש מפורק ואני לא יודעת מה לעשות. מה את אומרת? לעצור? לא לעצור, לא עוצרים.